עוגת גבינה עולה 36 שקל. זה המחיר של העוגה. ועוגת שוקולד עולה 20 שקל. זאת הגבינה, זה השוקולד. בכמה אחוזים יקרה עוגת הגבינה מעוגת השוקולד? אז אחוזים. אני קודם כל בודק את ההפרש ביניהם. 36 פחות 20. חלקי השלם שלי. השלם שלי הוא 36. אני רוצה לדעת בכמה השוקולד יותר גדול מה... בכמה הגבינה יותר גדולה מהשוקולד. אז אני מחלק את זה ב-36. אז בואו נראה כמה יש לנו פה. יש לנו פה 16 חלקי 36, שזה החלק מתוך השלם, ואת זה רוצים להפוך לאחוז. אז אני צריך להכפיל את זה ב-100. עכשיו אני אגיד לכם מה... מה אני חושב, בכמה אחוזים יקרה עוגת הגבינה מעוגת השוקולד? נראה לי שהם רוצים שנחלק את זה ב-20 ולא ב-36, כי הם רוצים לדעת בכמה זה יותר יקר מזה. אז הם מתכוונים שזה השלם שלהם, בכמה זה יותר יקר מזה. אני חושב שהיה צריך יחסית, אוקיי? בכמה אחוזים יקרה עוגת גבינה מעוגת השוקולד יחסית לעוגת השוקולד. אז זה 16 חלקי 20. 16 חלקי 20 כפול 100, האמת שהיינו בסרט הזה, 20 ו-100 מצטמצמים, ואני מצמצם פה את ה-16, אז זה כפול 5, זה יוצא לנו 80%. נכון? כי 20 ו-100 משאיר לנו פה 5, 5 כפול 16, 80%, אז עוגת הגבינה יקרה ב-80%, סעיף מספר 1.